מרום נאומי רחם על הדומי ועל זרע רחומי ידידך תשרה לתפילתי ולשיח רינתי ידעתי תקוותי ומילוא ירידך
חשבתי על הימים האלה, לאיזה תשובה בעצם התורה מכוונת אותנו בימים האלה. לאיזה תשובה חז"ל מכוונים אותנו. אנחנו יודעים שיש שני נתיבים מרכזיים לתשובה, תשובה מיראה ותשובה מאהבה. ניסיתי לחשוב קצת מה הזרם המרכזי שאליו התורה מכוונת בתשובה בימים האלה. ולכאורה שמה מעיד עליהם. הימים הנוראים, נוראים בלשון יראה. תשובה, עצום, עינוי, בכי, הספד, חרדה עמוקה, כמו שאנחנו מכירים את כל הסיפורים. אבל ייתכן שאולי יש עוד מסלול שהוא חורז והוא נכנס לתוך הימים האלה, שאולי בדור אחרון, בדור שלנו, אולי יש לו מקום מיוחד יותר. אנחנו יודעים שהמקור לאותם 30 יום של חודש אלול הוא לא מופיע בגמרא, הוא לא מופיע ברמב"ם. יש להם סמך של ימים שעלה משה למרום כדי לקבל את התורה בפעם השנייה, אבל אלה לא ימים שהם בעצם נתקנו לנו לפי ההלכה. לכן אני חושב, לעניות דעתי, שאלול הוא חודש האהבה. הוא חודש שכל כולו אהבה בין עם ישראל לקדוש ברוך הוא. הוא יוזמה של כלה יוצאת לקראת חתן. וכשמתבוננים על הפסוקים שחז"ל מביאים לנו, שיוצאים מהם הראשי תיבות האלה אלול, אז אנחנו רואים בפסוקים האלה כבר, הם זועקים אהבה, זועקים אהבה. הרמה פשוטה ביותר, בן אדם לחברו, איש לרעהו מתנות לאביונים. זה פסוק של אהבה. והפסוק שכולו מדבר על תשובה, שאנחנו נקרא בעזרת השם בשבת הבאה בפרשת ניצבים, ומל השם אלוקיך את לבבך ואת לבב זרעך, המילה הבאה היא לאהבה את השם אלוקיך. המילה הזאת היא מביאה לאהבת השם. ולמעלה בקודש הפסוק משיר השירים, קודש קודשים, אני לדודי ודודי לי. כשהמילים האלה, אני לדודי ודודי לי, הם צריכים לימוד. חסר בהם הנשוא, יש פה אנשי לשון, חסר בהם הנשוא. מה אני לדודי? מה אני לדודי? אני לדודי ודודי לי. אבל בדיוק כמו השיר שהפיוט הנפלא שקראנו לפני רגע, ששרנו אותו לפני רגע, לך אלי, לך ליבי, לך ידיי, לך רגליי, ממך תכונתי. יש כאן שייכות מוחלטת, מוחלטת, מוחלטת. אני לדודי, מסרות שאפילו אי אפשר להגדיר אותה במילים, מסירות מוחלטת, ודודי לי. וזה עניינו של כל החודש הזה. אני אשאל פעם, אסתכם את רבי חיים חזקיהו מדיני, מערכת חתן וכלה, האם שייך להתחתן בחודש אלול? האם זה ראוי שהשמחה הגדולה הזאת תהיה בחודש של חרדת הדין? הוא אמר, זה בדיוק העניין של החודש הזה. ודאי שמותר. זה בדיוק העניין של החודש הזה. האהבה הגדולה הזאת של חתן וכלה. חודש אלול אנחנו יודעים שמזלו מזל בתולה. בעצם יש פה שתי אמירות לעניות דעתי נפלאות מאוד. האמירה הראשונה היא שמשה רבנו הרי עלה למרום בפעם השנייה או השלישית, לפי מחלוקת המפרשים, בראש חודש אלול, כדי לקבל את התורה ביום הכיפורים. אבל גם כשהוא עלה אז, זה היה כאילו לא היו דברים בעולם. זה היה מדויק. כאילו לא היו דברים בעולם. האהבה הייתה איתנה, כאילו לא קרה שום דבר, שום משקעים. ובנוסף לזה, קשר כזה בין הדוד ובין הרעיה, כשזה מזל בתולה, הוא למעשה אך ורק קשר של אירוסין. מה שאומר הרב קוק המפורסם, ורסתיך לי לעולם שכל הקשר הזה מושתת על האהבה הגדולה. אז תשמח בתולה במחול. סיפר הרב גרוסמן ממגדל העמק, שבא אליו יום אחד אבא ומרר בבכי. לא יודע את נפשו. בנו רוצה להתחתן עם גויה.
הוא בא לרב למרר בבכי. אני לא יודע מה לעשות. הוא אומר שאין לו חיים בלעדיה. הוא לא מוכן לשמוע בשום פנים ואופן על לנתק את הקשר הזה. אומר האדם הזה לרב גרוסמן, גם אני כשהתרחקתי מהיהדות לא תיארתי לעצמי בדמיונותיי הגרועים ביותר שזה יגיע למצב כזה שיהיו לי חלילה נכדים גויים. כשהבין הרב גרוסמן את הבעיה הוא אמר לו, תראה, אני חושב אין לאל ידי לתקן בעיה כזאת כבר. זה מצב חמור מדי, אבל אני אשלח אותך ליהודי אחד בירושלים. קוראים לו הרב מיללוב, זכר צדיק לברכה. הרב שמעון נטע בידרמן. אני אשלח אותך אליו, אולי זה יעזור. פונה האבא לבן שלו ואומר לו, אני מבקש ממך להיפגש עם רב אחד, זקן בירושלים. אמר לו, אני עם רב זקן בירושלים, נראה לך שאני אפגש איתו? בשום פנים ואופן לא. ואבא משגע אותו ומתחנן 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 ומתחנן. ואומר לו, אתה יודע מה? רק בשביל שתעזור אותי, אבל אתה מבטיח שאחרי זה אתה עוזב אותי, נכון? אתה לא משכנע אותי עוד יותר. מבטיח, אני לא משכנע אותך יותר. פעם אחת, צ'אנס אחרון. נוסע אותו בחור יושב עם הרבי מיללוב. הרבי מיללוב מקבל אותו במרפסת ביתו. רגליים על הכיסא, פיצוחי, שתייה קרה. ומנהל איתו שיחה ערה כשעתיים-שלוש. חוזר אותו בחור הביתה. אבא שואל אותו, נו, לא למדנו. איך היה אצל הרבי? לא היה נפלא, אישיות מדהימה, הוא שמתי מהאישיות שלו. אישיות באמת נדיר ביותר. לא, ומה הוא אמר לך? אבל באיזה עניין? נו, בעניין החברה שלך. הוא לא אמר לי כלום. אבא תופס את ראשו בשתי ידיו. מה? יכול להיות שהאיש הזה כן הזה שכח. מרים טלפון לרב גרוסמן. הרב גרוסמן אומר, אני לא יכול להתקשר לרב ולשאול אותו מה הוא עשה, זה לא ראוי. לא יודע. לא עוברים להם כמה ימים, והבחור שהיה מאוהב עד למעלה בראשו, נפרד מהבחורה הזאת. שואל אותו, אבא, מה קרה? איך זה קרה פתאום? לא יודע, אני לא אוהב אותה יותר. לא יודע, להסביר את זה. מספר על הרב גרוסמן. הרב גרוסמן אומר, עכשיו אני חייב להתקשר לרבי מיללוב, לשאול אותו מה הוא עשה. התקשר לרבי מיללוב. הרבי מיללוב אומר לו, פשוט מאוד. אני גרמתי לו שיאהב אותי. ידעתי שברגע שהוא אוהב אותי, הוא לא יכול לאהוב אותה. ברגע שהוא יאהב את הטוב שלי, את הנשמה שלי, הוא לא יכול להיות מחובר יותר לגויה. ומאהבה הגדולה אנחנו מגיעים אל הרצון. אומר רבי יששכר, חודש אלול הוא החודש שבו הרצון מתעורר. הקדוש ברוך הוא רצה לברוא את העולם כדי שבני אדם יהיו טובים כמוהו. כל הפרשה שלנו הייתה מלאה והלכת בדרכיו והלכת בדרכיו. בשביל זה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כדי שיהיו יהודים בעם ישראל, שהם יהיו דומים למלכם. זה הזיכרון ליום ראשון של ראש השנה. זה הרצון הגדול. הרצון הוא בא לידי ביטוי במובן העמוק ביותר שלו בעבד. וכל בוקר אנחנו אומרים שלא עשה לי עבד, שחס וחלילה הרצון שלי לא ישתעבד למקום אחר, חוץ מעבד השם, שהוא לבד חופשי. וזה הפיוט הבא שלנו. הפיוט הבא שלנו עוסק באותו עבד, בהתבטלות, בהזדהות המוחלטת של הרצון שלנו עם רצונו יתברך, עם רצונו של הקדוש ברוך הוא. שואף כמו עבד. שואף כמו איש אף ליד רבו חסדה ורוסה וכבש את החובות נשמע Ave
מאחרי שובו. מפערים ענתם לו ונעמת מהם אלה קודש הילולו ובחלו קראו לא ברולו קדוש שומרי מצוות עוד ישובו לצרות נגבלים ירח ואשר ותרבות ויושב השם ונשמע וייכתב ספר זיכרון הבן אשר נולד לך
אחרת שערי רצות, האהבה עזה של אב בנו מזכירה לנו את אהבת השם יתברך, שהוא תחילה בראש לכל אהבה, ומאהבתו נאצלות כל אהבות כולם. מאהבתו כביכול נאצלות כל אהבות כולם. שם שמרתי שמעך יראתי. אותה יראה שדיברנו עליה בהתחלה, מגיעה בסוף כל לנקודת ההשקה שלה עם האהבה. מסביר המסילת ישרים בפרקים האחרונים שיש יראה הילאה ויש יראת הדעת. והיראה ההילאה היא לא יראת עונש, היא לא יראה נמוכה, היא יראה שבאה ישירות מתוך האהבה הגדולה. מדקדק הרב קוק זצ"ל, יראת חטא, לא יראת העונש. אדם חרד מהחטא, חרד מלהחטיא את המטרה, חרד מהמרחק שיווצר בינו ובין הקדוש ברוך הוא. חרד מהמרחק הזה. כמו שני אוהבים. דיברנו קודם על אירוסין. כמו שני אנשים שאוהבים. וכל אחד חרד שהוא יגיד איזו מילה שתהרוס את היחסים. שהוא יעשה איזה מעשה שחלילה יפגע. שהוא יעשה איזה מעשה שלא יתקבל נכון. זאת היראה העליונה ובמסילת ישרים. זאת יראת החטא. היראה הזאת היא יראה שנובעת ישירות מתוך האהבה. את היראה הזאת אנחנו מוצאים בפיוט הזה. שמעתי שמעך יראתי. פיוט שכולו כביכול הקטנה של האדם. שמעתי ונרגזתי יום בו תפקדני. זחלתי וחלתי יום בו תדינני. הושפלתי ונבהלתי בין מהפכה תמיתני, כי גדול יום השם. הכל מפני גדולתך. הכל מפני שאני לא מסוגל לסבול את הפער ואת המרחק ממך. כמו שכתוב בהמשך הפיוט, איך יעלה ויבוא כריח אל מקום שלהבת יהיה השם. זה הפער. כל היראה מקורה בפער הזה. וגם זה מהימים הנוראים. אלה ימים שקוראים לנו לגדולה. היום קראנו בהפטרה, ושמתיך לגאון עולם בישעיהו. אומר הארי הקדוש, ושמתיך לגאון עולם בגאולה האחרונה, לא תהיה קטנות יותר. לא תהיה קטנוניות. תהיה גדלות מוחית, ולא תהיה קטנות מוחית יותר.
רב אברום זכר צדיק לברכה היה תמיד אומר לנו לפני ראש השנה, 3 ספרים נפתחים, צדיקים נחתמים לאלתר לחיים, רשעים נחתמים לאלתר למיתה, והיחידים שמחכים איתם עוד 10 ימים לחתימה של גזר דינם זה הבינוניים. למה? רב אברום בלשונו תמיד היה אומר, הקדוש ברוך הוא לא אוהב בינוני. הוא לא רוצה אף בינוני. הוא רוצה גדולים. כי גדול יום השם. כל הפיוט הזה הוא פיוט על גודלו של הקדוש ברוך הוא ועל הפער הבלתי נתפס ממנו ועל התשוקה והשאיפה העצומים להתקלל באותו גודל עצום של הקדוש ברוך הוא. מקום מנוחתנו, מנוחת הנפש, כמו שאומר מרן הרב קוק זצ"ל, הוא רק באלוהים. אדוני שמעתי שמעך יראתי אדוני אדוני שמעתי ונרגזתי יומו תפקדני זחלתי וחלתי יום תדינני הושפלתי ונבהלתי בית באפך תמריתני כי גדול יום אדוני Hashem